אז קודם כל, המון תודה לכל מי שנמצא פה. אנחנו מאוד מתרגשים, ואנחנו ככה נתחיל באיזה קטע וידאו קצר. יאללה בנות, יצאנו! בנות? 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 אולי הן בחדר? בנות? בנות? סביבת סיום, מה יש לכם? שיט! עוד שעה, צריך לצאת! מה לוקשים? יאללה בנות זריז, אני מחכה לכן בסלון. יאללה שקני, אנחנו יוצאים! מוכנים! יאללה שקי! שעה טובה, יאללה! יאללה משימת סיום! אני רוצה לומר לכם, תודה רבה. העבדנו אתכם קשה. אתם לא יודעים אולי ההורים, אני לא יודע כמה הם סיפרו לכם, אבל הם עבדו פה מהבוקר עד הלילה רצוף. כל יום, כל היום. זה הולך ויהיה קל יותר, אני מבטיח לכם. מה שלא תעשו זה נהיה קל יותר. תמשיכו ככה. תמשיכו לעשות טוב. תמשיכו להיות טובים. אנחנו כאן במעלה אדומים נוצרים לכם פינה חמה מאוד בלב. ומחכים שתבואו לבקר. בהצלחה. הבחור הזה סיפק לי את משפט הפתיחה של הדברים שאני הולכת להגיד. והוא יורד במדרגות ואומר לאחת הבנות פה, אולי לא תעזבו. ואני חושבת שאין משפט יותר מחמם מהאמירה הספונטנית, הכנה, החמה, של יאללה תחילה, בוא נעצור את הזמן. נחזור לראשון לספטמבר, נשחזר את השנה הזאתי, נעשה הסקת מסקנות ונשאר פה לעוד שנה. אבל כולנו יודעים שזה לא עובד ככה. ובאופן לא טבעי ולא שגרתי, בחרתם שבעתכם לעשות איזה סוויץ' בחיים שלכם, ובמקום ללכת בדרכים הקלאסיות והמוכרות והשגרתיות של כל כך הרבה מסיימי שמינית במדינת ישראל, בחרתם להתאגד ביחד בגרעין שיש לו את כל המעלות שבעולם. שילובים מכל, גם מקצווי הארץ וגם מקצווי האוכלוסייה וגם משני המינים, כל קוקטייל שאפשר לחבר ביחד. נשאר לנו לנחש שאתם גדלתם בבתים שלימדו אתכם את כל האיכויות שהבאתם למקום הזה. ואני באמת רוצה, למרות שאני יודעת שיש הכרת תודה שהיא מעבר למילים, אני רוצה שתדעו שגם במילים, בשם בני, בשם גיא ובשם אורי שמנהל את המתנס, וגם בשמי, הייתה לנו הזכות והעונג ליהנות מכל מה שכל כך כל כך מיוחד בכם. השמיים מנסה למצוא תשובות לשאלה על הדרך, גם עורץ לנעליים אשר שירים עכשיו נפרדים מהשנה. אני יושב שם חושב
אנשים שם הסתכלו מחו כפיים, הפריירים שלנו אמרו באהבה, ואני עומד שם מסתתר, קצת גדול עליי להיות זה שתורם, ובין ביס לביס עולה במחשבה, ואז אצלח בכל כוחי מהבמה.